אוקיי, אז היום אנחנו מדברים על הילדות שלך. מעולה. אז קודם כל תספרי לי איפה נולדת. נולדתי בעפולה, בת שלישית. אני אחות הקטנה לשני אחים. אביק בן גדול ממני ב8 שנים, ואיקי גדול רגע, ממני. איך? אבישי, אביק. ואיקי. ב8 שנים הוא גדול ממך? אביק ב8 שנים ואיקי ב4 שנים. איך השם המלא שלהם? אבישי ויצחק. אבישי ויצחק. כן. את יודעת למה קראו לך ליאלה? על שם האמא של אמא שלי. וגם גיליתי רק לא מזמן. אמא של אמא. אמא שלי, כן. שאת לא יודעת, שאין לכם שאנחנו לא יודעים עליה שום דבר. עליה דבר. אז רק את נושאת את השם שלה לזיכרון. והיו לה, כבר דיברנו על זה שהיו לה 2 אחיות שגם נספו בשואה. אף אחד לא יודע להגיד עליהם כלום. היא נספתה בשואה. כן. אוקיי, נולדת בעפולה. כן. וגדלתי... רגע, החזירו אותך לבית אלפא? כן, הייתי... בת יומיים? תמיד היו אחרי יומיים כן. מחזירים. חזרת ישר לבית תינוקות? ישר לבית התינוקות, כן. והאימא הייתה באה להעניק. איך קוראים לאמא שלך? שושנה. אמא שושנה. היא חזרה לעבודה, אני לא יודעת, עד היום אני לא זוכרת כמה זמן היה להם ככה חופשת לידה. נדמה לי 6 שבועות, אם אני לא טועה. רגע, היא באה להעניק? לא. להעניק בבית התינוקות. כן. כן, היא הייתה באה להעניק. רגע, אנחנו נברר כמה חופשת לידה. אני מניחה שזה, כן, אם אני זוכרת טוב זה היה 6 שבועות. צריכה לבדוק את זה. איפה אמא שלך עבדה? בתקופה הזאת שהיא הייתה? היא עבדה בבית ילדים, והיא עבדה במטבח ילדים, ואני לא זוכרת מה היא עשתה קודם. לא חשוב. מטבח ילדים או בית ילדים? או מטבח ילדים. כן. והיו קוראים לה? היו קוראים לה להעניק, כן. כן. וגם בלילה, נכון? ובלילה? היינו בבית תינוקות, כן. בלילה הייתה שומרת לילה ש... השומרת הייתה באה אליה הביתה? או שהיה לכם כבר שמרתיים? בלילה לא נתנו לנו לאכול. בלילה אני חושבת... אכלנו עם בקבוק, השומרת לילה נתנה. נדמה לי שהשומרת לילה הייתה נותנת. נכון. כן. אני לא זוכרת את הסיפורי... זה צריך... כן. את זוכר, אמא שלך דיברה על זה פעם? אם היה לה תסכול מזה? או שזה לא היה בתקוף? לא, זה בכלל לא הייתה אופציה לדבר על זה. גם אם הייתה לה, כן. אז לא דיברו על זה. כמו שלא דיברו על זה שאוהבים אותנו או לא אוהבים אותנו, או מחבקים או לא מחבקים. זה דברים שהם כאילו... סטטוס קוו, מה שנקרא. הם היו עסוקים בלבנות קיבוץ, ואנחנו היינו מפריעים, כאילו הפרענו להם. ככה זה התקבל, כאילו, לא היינו בחגים, לא היינו לא בכל התנועה זה היה, אבל בשומר הצעיר, כן, לא בכל התנועות. הקיבוץ היה עסוק בהקמתו. לא זוכרים, את הייתי טירונית בכלל. אני, כן, לא. כן. זה נשמע, היום זה נשמע באמת הזוי. כן, אבל ככה הקימו מדינות ועולמות. שואלים אותי איך יכולתם, לא ידענו משהו אחר. זה עניין תרבותי. העדה החרדית אותו דבר. זה עניין תרבותי, מה שהסביבה עושה, זה מה שנכון.
לגמרי. אם כי הם כן. באו ממקום תרבותי, הם באו מבית אבל רצו לשנות עולם. שינו. נכון. לא רק רצו, הם שינו. לא, בעצם, אמא שלי באה, אמרנו כבר, מרמת יוחנן, דיברנו על זה? כן, ואת, רגע, ידעת מזה בילדות שלך? את מה? שהיא באה מרמת יוחנן? כן, או שרק עכשיו? גם על זה לא דיברו, רק בשנים האחרונות התחילו לדבר על זה לא, ידעתי, אני אגיד לך מתי ידעתי. גם אבא שלך עבר משם. כן, הוא בא לשם אחריה, הוא בא בעקבותיה לשם. נודע לי שהם באו, התחילו לדבר על זה שהם מקבוצת פלנטי, וכל יום הולדת של קיבוץ דיברו על משהו כזה, שהם באו מרמת יוחנן, לא עשו מזה סיפור. לא ידעו כמה זה היה משבר וכמה זה היה קשה וכמה זה היה טראומטי. פשוט ציינו עובדה, הם עברו מזה ואף אחד לא פתח את זה. עד השנה לדעתי, עד יום הולדת 100 של הקיבוץ, שאחד הבנים כתב ספר. האח הגדול אז הם התייחסו לזה, את חושבת כדבר... אני חושבת שההורים שלי, בגלל שהם עברו, להם לא הייתה טראומה, הם לא נפרדו, היו הרבה זוגות שנפרדו, את יודעת שהשאירו ילדים שם, או שלקחו איתם ילד ואחד נשאר פה, כל מיני. אבל הם באו לפה, ואני חושבת שלא הייתה להם טראומה מזה שהם עברו לפה. היה להם טוב פה, בטייפה. הם היו גם מאוד מקובלים, ולפי מה שאני שומעת מכל מיני סביבה, זה שהרבה אנשים קינאו בהורים שלי, כי הם היו מאוד חמים. והם קיבלו את החברות שלי, וקיבלו חברים של ילדים שלי שבאו אליהם. וכל שבת היינו יושבים בקבלת שבת ושרים שירים של שבת. היינו משפחה יחסית מיוחדת ומלוכדת, וכן, אפילו שבקושי, עם האח הגדול שלי בקושי דיברתי, כי הוא היה 8 שנים גדול ממני, ולא יצא לנו כמעט להיפגש. עם האח הצעיר נפגשתי יותר, בשבתות קצת טיילתי איתו, לגלבוע, עם ההורים. עם האח הגדול, אז עם הצעיר יותר בילית, כי היה רק 4 שנים. גם היום 4 שנים. גם היום היחסים בינינו הרבה יותר קרובים מאשר עם האח הגדול. וכולנו בקיבוץ בעצם. אנחנו כל המשפחה הזאת. ומה שזה גרם לי גם, אני חושבת איך אומרים, זה כבר מעבר לילדות, אבל הילדים שלי כולם סביבי, בעצם אף אחד לא ברח. יש הרבה ילדים שבורחים מהבית, כי זה לא מתאים להם להיות גם בקיבוץ וגם בסביבה של קרובה מדי להורים. תגידי לי עכשיו, מהגיל שאת זוכרת, מה הייתם לובשים? עכשיו אני אתחיל להתקיל אותך עם שאלות. כן. אני זוכרת, בטח שאני זוכרת. אני זוכרת בגן, אני זוכרת בערך מגיל 3. נכון, זה הגיל שמתחילים לזכור. מגיל 3. היו לנו מין חצאיות לבנות ליום שישי עם... מכירה עם כתפיות. לפני הכתפיות יש פה ריבוע כזה עם ציור. פה היה לנו ציור של פטריות או פרחים. אני זוכרת, הייתה לי סמלה מאוד ספציפית בכתפיות כמובן. שמלות לבנות, חצאיות לבנות כאלה, על חולצת טריקו. את זוכרת את הציור? כן. מה היה לך? לי היה פטריה, פטריה גדולה ופטריה קטנה.
אני לא יודעת אם זה היה אישי. לא בטוח שזה לא היה נכון. אישי, אבל אני זוכרת שאני לבשתי, יכול להיות שלבשתי עוד. זה לא היה בגד אישי. אבל זה אני זוכרת, לא היו בגדים אישיים, אבל אני זוכרת שלבשתי את זה, נורא אהבתי אותה. יכול להיות שהיו לי עוד כאלה. אבל מתי לבשת את זה? כל שישי? זה לא היה רק לימי הולדת? לא, בימי שישי נתנו לנו שמלות יפות, ועשו לנו צמות עם סרטים, וצחצחו לנו טוב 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 את הנעליים, וקיבלנו קוביית שוקולד. רגע, עשו לנו צמות וצחצחו נעליים. אני לא יודעת אם אני... זה לא במעקב אחרי דווקא גיל 3, זה גם גן, זה גנון, גן, אני יודעת קצת יותר מאוחר טיפה, גנון וגן. כן. יש לי מלא זיכרונות, אבל הם כל פעם מתנתקים. אוקיי, אז עכשיו אני אשלוף לך אותם. פורים למשל. כן. אוקיי, בפורים הייתי בגן, התחפשתי לתימניה, ועשו לנו הצגה שלנו שהייתה על השיר זה היה באדן לפני ירח של שושנה דמארי. אוקיי. אני עמדתי על הספסל ועשיתי פרצוף של תימניה, ואני זוכרת יופי של תחפושת. ולמה אני זוכרת את זה כל כך טוב? כי נורא התביישתי. אני הייתי ביישנית נורא, אבל תמיד שמו אותי לשיר. אלה הזיכרונות שלי, מכל הטראומות של זה, ובפסח שהייתי שרה את חד גדיה, טרפת. עוד. מה לבשתם בבוקר? היו בגדי בוקר ובגדי ערב, אבל אני לא זוכרת... בטח מכנסיים עם גומי. מכנסיים קצרים עם גומי, כן, זה היה בקיץ, מכנסי גומי כאלה, שזה היה מצחיק נורא, אבל זה היה מאוד נוח, כי לא היה מציץ כלום. נכון. מכנסיים עם גומי למעלה ולמטה. לא, למעלה הייתה חגורה. לא, גם גומי. גם גומי? כן. לא זוכרת. אפילו בגדי הים היו תפורים לנו, כאילו, של כולם היו תופרות, התופרות של הקיבוץ היו תופרות לנו בגדי ים. מבעד, יש לי את זה אפילו באחת התמונות של גם את יתר הבגדים תפרו לכם. הכל תפרו לנו, כן. אבל בגדי ים זה... גם את הנעליים עשו לכם בטח. נעליים גם עשו לנו, נעליים חומות. היו שני סנדלרים שהם עבדו איפה שבמשך השנים הפכה להיות החנות יד שנייה שלי. אחד הצדדים זה היה סנדלריה. היינו הולכים שם בתור ילדים, הלכנו לראות איך תופרים נעליים. עכשיו את אומרת לי, שאני אומרת לך, הלכנו לראות, אז הלכנו לראות איך שוחטים, שזה היה דבר טראומטי לכל הילדים. איך שוחטים ביום שישי את התרנגולות. שחיטה כשרה. כשרה, שעושים פה ונותנים להם לרוץ. ככה, עד שהם נפלו. גועל נפש. רגע. השחיטה הזאת. היו לנו גם חזירייה הייתה לנו. גם הלכתם? גם חזירים. הלכנו לראות רחוק רחוק, זה היה סוף העולם. זה היה ליד הבריכה. היום הבריכה, את הולכת, זה ממש בתוך הקיבוץ. גם ראיתם איך שוחטים אותם? לקחו אותנו במיוחד לראות שחיטה של חזירים, כן. ואני עד היום זוכרת את הצרחות שלהם, שהיו תולים אותם על לבבים. אני לא מבינה, את זה אני לא יכולתי להבין שנים. למה אנחנו צריכים לראות את זה? אין לזה שום הסבר הגיוני, וזה טראומטי לי עד היום, ממש. אוקיי, עכשיו תספרי לי... אבל זהו, רגע, מה... על הבגדים עוד? בקטע של הלבוש. הבגדים היו משותפים, וכל יום קיבלת תחתונים אחרים, כן, נכון. נכון? הייתה לי משפחה גם באמריקה. כן.
שרצו לעשות לנו טוב למשפחה, לזה, והם שלחו לי איכשהו בדואר מעיל. מעיל נורא יפה, ירוק, אני זוכרת אותו עד היום. ואחרי שלבשתי אותו פעם אחת, קיבלתי כאילו, נו, למה את לובשת בגד? אז ההורים שלי לקחו את המעיל הזה ושלחו לדודות ברוסיה. את זוכרת שסיפרתי לך שהיו לי דודות ברוסיה? רגע, לקחו לך או שאימא שלך לקחה אותו ושלחה? הם לקחו, כן, הם לקחו כי אמרו, חמוד אלה, לא מרשים לנו... אימא לקחה. כן, את לא יכולה ללבוש את זה בקיצור, אני לא זוכרת למה היא אמרה את זה, וזה לא בא ממנה, אני חושבת שאמרו לה מישהו. שזה לא נאה שלילד תלך עם בגד פרטי. כן, היו דברים הזויים, היום זה מצחיק. אבל למה אני זוכרת את זה? רגע, לדודות ברוסיה. למה את זוכרת? כי זה היה טראומטי. כבר קיבלתי משהו שהוא שלי. למה לוקחים לי אותו? עוד דבר שלקחתי, זה כבר היה כשהייתי כבר בכיתה ז', קיבלתי טרנזיסטור. של זנית, חברת זנית. הוא היה נורא כבד, ובדרך למוסד, לבית ספר שם, בפנימייה שלנו, הוא נפל לי. והשאיר סימן, חריץ כזה. לא יכולתי להחביא את זה מההורים שהוא נפל? שקרה לו משהו, כן. אבל הסכימו לך שתהיי עם טרנזיסטור? הם לא, אבל עשיתי את זה בסוד, כאילו, החזקתי את זה בחדר שינה במוסד, אף אחד לא ראה, הייתי מאוד זהירה הפעם. החבאת אותו מהילדים? החבאתי אותו מהילדים, כן. אבל זה היה יום-יומיים, אחר כך החזרתי אותו הביתה ולא לקחתי אותו יותר. רציתי להשוויץ, ואז הבנתי שאין סיכוי, כי זה... מצחיק שזה פתאום כל הזיכרונות האלה עולות. אבל הספקת להראות לילדים? לא, לא? לא רציתי, פחדתי. אז למה לקחת? בשביל עצמי, להגיד, יש לי, זה שלי, משהו שלי שאני יכולה... זה היה במוסד. כן, כבר הייתי בכיתה ז', זה כבר היה... ואז... כן, אם הייתי מראה, אני מניחה שהיו מתעללים בטרנזיסטור, לא בי אולי, אבל בטרנזיסטור. זה היה בשביל עצמך? כן, רציתי לא, כן, אני לא יודעת למה, אבל אני מניחה שזה היה כאילו להוכיח לעצמי שיש לי משהו שהוא רק שלי. לא היה לנו שום דבר שלנו, זה היה משהו מאוד... וואו, וואו, וואו. יפה, אנחנו חוזרים עכשיו שוב הפעם לגיל הגן. לגיל הגן. תספרי לי על צעצועים. מה היה בגן ומה היה בבית? בגן אני לא זוכרת כלום. את לא זוכרת איזה צעצועים היו בגן? אני לא זוכרת, אבל בבית הייתה לי בובה שנורא נורא אהבתי. את יודעת, היו הבובות האלה עם הפנים הקשות האלה. כן, כן. והגוף רך. כן. הייתה לי בובה כזאת ממש תינוקת שלי. אני לא יודעת איך היא הגיעה אליי, אבל אני יודעת שזה היה הדבר הכי קרוב לליבי. אני עד היום זוכרת את המראה שלה, מה היא לבשה ואיך היא נראתה. אז הפנים היו קשים כאלה, נכון? כן, כן, עם לחיים הברודות, חמודות. יש לי את זה כזה בארכיון. ואת לא יודעת ממי קיבלת אותה? לא. והסכימו לך שהיא תהיה בבית? כן. בבית של ההורים, בבית, כן. בבית של ההורים היו לנו כמה משחקים, לא הרבה. כמה כבר בילינו אצל ההורים, 2 ביום. נכון. אבל מה שאני עוד זוכרת זה שהיה לנו משחק, זה אנחנו הרבה שנים הזכרנו אחר כך, זה היה משחק גולות. קראנו לו קשה. קשה. קשה.
רגע, הג'ולות היו גם בבית או בגן? בבית, בבית ההורים. בחדר. קראנו לזה חדר? כן. החדר שלי היה מאוד קרוב לבית הילדים. מה היה לכם בבית? היו לכם... קשה. וזה ג'ולות. היינו משחקים, כן. איך קראתם לזה? ג'ולות או גולות? בלורות. בלורות. כן, בלורות. גם בלורות, גם ג'ולות? כן, כן, בלורות וגולות. והשם של זה היה קשה? קשה, כן. היינו צריכים כל המשפחה... זה היה שם המשחק? כן. היינו יושבים כולנו על השטיח וזורקים, ככה הם עושים סנוקרת. היינו צריכים להעביר אצבע בין שתי הגבולות. היה מצחיק. רגע, איך היה המשחק? ישבנו על השטיח ו... זרקנו את הגולות, איזה 4 גולות אני חושבת, והיה צריך לפגוע אחד בשני. כן, גם כן, ומי שלא, אם הגולה הייתה קרובה מדי, היינו צריכים להחדיר אצבע בין שתי הגולות כדי לראות שזה לא משהו. מי מנצח, לא זוכרת, אני זוכרת את התנועה הזאת של האצבע בין שתי הגולות, לא זוכרת למה זה היה אפילו. אבל אני זוכרת שנורא אהבנו את המשחק הזה, כי זה היה משחק שכולנו ביחד על השטיח. עוד דבר שהיה לי באותו בית, על יד הגן. את זוכרת עוד משחקים? זה היה המשחק. קלאס וכל הדברים האלה של זה בחוץ עם הילדים. עם הילדים? עם ילדי הגן. בחוץ היה קלאס. מה עוד? קלאס? קלאס, חבל. חבל. 5 הבנים. כן. מקלות. איך עוד? אמריקה. מה זה אמריקה? לא. זה שעושים עיגול, כן. מציירים עיגול, ועם סכין חותכים את האדמה. כן, כן. לוקחים גבולות. עיגול בחול, ועם סכינים, נכון? כן, כן. נתנו לנו, זה היה כבר בבית ספר, אני חושבת. כן. מה עוד? אני זוכרת שהיה לנו פטפון, אני לא יודעת איך היה לי פטפון בבית. כן, כל שירי הצבא האדום. היו לנו... כי חילקו לחדרים. אני לא זוכרת אם זה חילקו, היה רדיו, פטפון, לא זוכרת אם חילקו אפילו. קיבוץ חילק. לא יודעת. ובשלב מסוים, באיזו שבת, התיישבתי על תקליט. שברת אותו. שברתי אותו. וואו. זה היה דרמה. כן. היה לי תקליט של, אני חושבת שאם אני אשאל את אח שלי הוא יזכור. או מרים עקבא או אחד של הצבא האדום. מרים עקבא הייתה זמרת אפריקאית. כן. מכירה את השם? נורא אהבנו אותה. שהייתה עושה את הקליק סונג. אני אשאל אותו בהזדמנות, הוא בטח יקרה. את עוד זוכרת עוד דברים? עוד משחקים? מה היית עושה עם האחים שלך? איזה משחקים? לא הרבה. לא היו לנו משחקים לא. כל אחד שיחק עם בני גילו, לא שיחקנו מלבד הטיולי שבת שהיינו הולכים ביחד. לא זוכרת שהיו לנו משחקים משותפים, מלבד המשחקי בית האלה עם הקשה. לא יותר. כל אחד שיחק עם בני גילו. כן, עם הכיתה, זה הילדים שגדלנו איתם, ואיתם... הם היו יותר אחים? הם היו יותר חברים ואחים מאשר המשפחה עצמה, בטח. כל קבוצה הייתה יותר אחים, נכון? נכון. מה אני, גם סיפרתי לנכדה שלי עכשיו, היא עוד לא ראתה את זה, אני חושבת, שהיה לי... כשאמא שלי עבדה במטבח ילדים, היא עבדה, זה היה קרוב לגן שלי, קראו לגן שלי גן ריבה, על שם הגננת. רינבה? ריבה. ריבה. בימי שישי הייתי הולכת למטבח ילדים איפשהו באמצע היום,
והייתי מכינה, אני לא זוכרת אם שלחו אותי או הלכתי כי רציתי, אני לא זוכרת. והייתי מכינה לי שם... עם אמא? עם אמא, הייתי הולכת אליה למטבח והייתי מכינה עוגת בקבוק. מה זה? בקופסה, עוגת מיץ תפוזים כזאת. נו, אז מה זה בקבוק? תמיד היו עושים את זה בתבנית סיר פלא כזה. כן. והיו הופכים את זה על בקבוק. את העוגה כדי שתישאר גבוהה. אוקיי. אצלנו קראו לזה עוגת בקבוק, זה עוגת תפוזים, אבל קראנו לזה עוגת בקבוק. לאמא שעבדה והכנתי. והיא הכינה לבתי ילדים, אז היא השאירה לי תמיד בצד שאני אבוא להפות לי גם כן קצת, והכנתי תמיד בתבנית של שפרוטים. רגע, עוגת תפוזים. זיכרונות. שופכים. ואמא השאירה לי, מה? השאירה לי תמיד בצד, בלילה, שאני אכין לעצמי עוגה. עוגה פרטית. והיא הייתה הופעה לך אותה? הייתה הופעה לי שם, והייתה לוקחת לי את זה לחדר אחרי הצהריים. אני גרתי בבית ממש על יד הגן. הייתי מתעוררת בלילה, והולכת אל ההורים. והיו מחזירים אותך? והיו מחזירים אותי. רגע, שנייה. זה זיכרונות שפתאום צצים לי. לא סתם אני פה. את מבינה את ההבדל? צריכים לעשות בזה סדר אחר כך, לא? את מבינה מה זה לתעד? איך זה קופץ? יו. משהו. מזל שזה אצלך, אם הייתי צריכה לעשות את זה עם מישהי מהקיבוץ, לא הייתי נפתחת ככה. יואו, זה כיף. כיף להיזכר בזה אבל. כן. גן ריבה. כן. גרתי לי... כן, בגן ריבה היו הרבה... ברחת הביתה. התעוררתי בלילה, פחדתי שיש לי זאבים, החושך מתחת למיטה היה זאבים. אבל לא פחדתי לרדת מהמיטה איכשהו. כן. ירדתי והלכתי הביתה. ההורים שלי תמיד... אני חושבת שזה היה גם כדי לראות איך הם מסתדרים, בדיעבד חשבתי על זה תמיד. איך הם מסתדרים בחדר כל כך קטן. הייתה להם מיטה אחת קטנה של, את יודעת, מיטה יחידה, כל לילה הם היו פותחים אותה. כן. כדי שיהיה מקום לישון. במשך השנים הם אמרו לי, אבא אמר לי שלקח לי איזה חצי שנה ככה. היה כל יום החזיר אותי. החזירו אותך בלילה? כן. אף אחד לא ידע מהמטפלות, הוא פשוט היה מחזיר אותי לביתה, למיטה. ילדות מעניינת, אה? אבל אני לא חושבת שנשארה לי טראומה מזה. מי החזיר אותך, אבא או אמא? אבא, תמיד אבא. את יודעת למה? אבא גם הוא היה תמיד המחבק יותר. אני זוכרת, אני לא יודעת אם סיפרתי לך כבר, שכשהייתי בגן, סיפרתי את זה לנכדלה, שאני גם מספרת את זה המון בבית ילדים לאימהות ולמטפלות וכאלה, איפה שאני היום עובדת, בבית תינוקות, על יד הבית יש עץ זית, שהוא בשבילי עד היום סימן. כי על ידו הוא היה נעמד לי ככה פותח רגעים, אבא שלי היה בגובה שלי בערך. נמוך. קטני, כן. הוא היה בא וקורע ברך, פותח את הידיים הקטנות שלו, כן. ורצתי מהגן, שזה איזה 100 מטר, אולי אפילו פחות. כל יום ב4 אחרי הצהריים הייתי רצה אליו לחיבוק. הוא היה בא לקחת אותי מהעבודה. והעץ הזה עד היום הוא בשבילי סמל. ברגע שהעץ הזה לא יהיה, אני אלך לאיבוד. הוא סמל בשביל המחווה הזאת של החיבור. כן, בפירוש, כן.
מה... אז דיברנו על לבוש, דיברנו על משחקים. אמא בישלה בבית? כן. היה פרימוס? כן, היה משהו? אז היה מצחיק נורא. אמא בישלה מעולה. טוב, היא עמדה גם במטבח ילדים. היא עמדה גם כן, היא הייתה טבחית מעולה. היא לא נתנה לי להתקרב אליה, כי זה היה נורא מסוכן. איפה, במטבח? לא במטבח, בבית. לא היה מטבח בבית, כי היו אוכלים בחדר אוכל. כן. אבל היא הייתה עושה על פרימוס, ואני זוכרת, על פרימוס. בהתחלה זה היה בחוץ, כי לא היה איפה. הייתה מין פינה כזאת קטנה של 3 שכנים ביחד, ששם היא הייתה עושה, היא הייתה מבשלת דברים מדהימים, כמו פרגיות, בבית? כן. קרפלח, כל מיני דברים שהביאה מהזיכרונות שלה מפולין. ויותר מאוחר היא עשתה את הבישולים על האסלה של בית שימוש. רגע, שכבר גרנו בשיכון, כבר היו לנו שירותים שלנו. רגע, עוד שנייה לפני זה, מה היא הייתה מבחינה? פרגיות וקרפלח? קרפלח, כן. קרפלח, את יודעת מה זה קרפלח? זה בצק כזה? בצקיות עם בשר בפנים, כן. מה שהיום עושים במפעלים, אז היא הייתה עושה מאוד... והיא הביאה, זה היו מתכונים שהיא זכרה מפולין, מההורים. כן, לגמרי. כן, ואחר כך היא, את אומרת... כשעברנו לשיכון ותיקים, גרנו בקומה שנייה, וכבר היו לנו שירותים. לפני זה לא היו לנו שירותים, היו שירותים ציבוריים. כשעברנו לשיכון ותיקים, הייתי בת 12. רגע. כשעברנו לשיכון ותיקים, הייתי בת 12 כבר. ואז אמא בישלה על האסלה? לפני זה, כן, אז היא בישלה על האסלה. כי לא הייתה עוד פינת אוכל בשיכון ותיקים? לפני זה, הייתה פינת אוכל נורא קטנה, ולא היה מקום לבישולים, אז היא עשתה את הבישולים על האסלה בבית... אבל אמרת שלא הייתה אסלה. לא, מגיל 12 כבר כן הייתה. עד גיל 12 היא בישלה בחוץ. כן. היה חדר נורא קטן, הייתה יחידה של אולי 4 מטר על 4 מטר, שזה היה הבית שלנו, הדירה שלנו בעצם. בשלב, אני לא זוכרת, היה לי בעצם בבית הישן, בשלב מסוים אבא שלי עשה מקלחת בצד, שאף אחד לא ראה, מקלחת. היו מים? הוא לקח לשם... כן, הוא דאג מים חמים על אש כזה, כן, על נפט. כן, על נפט זה היה. אבל לא היה בכל הבתים? לא. היו דברים שהיינו ראשונים, בגלל שהיו לי ידיים נורא טובות, הוא היה נגר. אז תכף נרשום על הטוש. רגע, אני עדיין בקטע הזה, על הבישולים. את אומרת שעד גיל 12, בחדר הקטן הזה, אמא בישלה בחוץ. בחוץ. פעם בשבוע. פעם בשבוע, כי כל השבוע, אני לא זוכרת באיזה שלב זה היה, שהיא עבדה במטבח ילדים, בבית ילדים, אין לי את הזיכרון מה היה קודם. ומתי התחילה לבשל, כשעברתם חדר והיה חדר עם אסלה? אז את אומרת שהיא בישלה על ה... כן, כי המטבח שלנו היה נורא קטן ולא היה מטבח עם גז וכאלה. אבל בין החדר הזה לשיכון ותיקים עברתם עוד בתים? לא, זהו. ישר מהבית הקטן הזה עברנו לשיכון ותיקים. אני זוכרת את זה כי הם התלבטו אם לעשות לי בת מצווה בבית הישן או בבית החדש. לא שעשו משהו, אבל לציין את זה. אמרתי, אני מעדיפה לחכות שאני אהיה בבית החדש. אני גם זוכרת שעברנו לבית הזה, לבית החדש, בלי כאילו הגרלה, פעם היו, לא מכרז, אבל הגרלה. כן, איפה? כן. אבא שלי היה בתקופה הזאת אחראי על המים. אז נתנו לו לגור בקומה שנייה, הכי קרוב, עם תצפית הכי טובה לשדה.
למה? כי אז הוא היה עם המשקפת, מסתכל לראות איפה משקיעים, איפה צריך להשקות. וואי, רגע. משהו היה... היום שם הכל מכוסה בעצים. ההורים קיבלו דירה בלי הגרלה, כי הייתה הגרלה כבר אז. הייתה הגרלה כבר, אני חושבת. אם אני זוכרת טוב, כבר היו הגרלות. אני קיבלתי את ההסבר הזה בתור משהו מאוד ברור, שאנחנו עוברים לזה בגלל העבודה של אבא שלי. בגלל שהוא היה אחראי על המים. כן. היה לו אופנוע גדול ממנו פי 3 כזה. לא היו רכבים, לא היה כלום, לא היה שום תחבורה, אבל הוא, בגלל שהיה לו תפקיד של אחראי על המים, כן. אז נתנו לו אופנוע שהוא יוכל לדהור בשדות ולראות מי, איפה, כמה, למה. הוא היה מרכיב אותך על האופנוע? לא. לא? לא. ואת האחים שלך? גם לא. יכול להיות בכלל שאם אני אשאל את האחים שלי, הם יגידו שעברנו לדירה הזאת מטעמים אחרים, אבל זה מה שאני זוכרת, שזה היה כאילו הסיבה. ובשיכון ותיקים, את אומרת שכבר היה שירותים ומקלחת. כן. אז את אומרת, זה לא שם הוא בנה את הטוש. לא שם, בבית הראשון. בבית הראשון. כן. בחדר הזה. חדר קטן, כן. שבלי מטבח, בלי זה, ואז הוא בנה מקלחת, הוא בנה איזה פרגולה קטנה גם, כאילו... ואת הבישול על האסלה כבר בשיכון ותיקים? רק בשיכון ותיקים, רק בשיכון ותיקים היא התחילה לבשל, אבל עדיין בפרימוס. כן, כן. גם אנחנו עוד בישלנו בפרימוס. כן. אבל זה אוכל יותר טעים, אני חושבת. כמו שהיום זה על גז, יותר טעים מאשר בתנור. סתם אני אומרת, לא בטוח. איזה סיפורים. רגע, מה זה? על מה התעכבנו פה? עכשיו התעכבנו, גמרנו עם האופנוע הגדול, שהיה גדול ממנו. ושהוא יצא לשדות להשקות, לבדוק שקיה. ופעם הוא נסע עם האופנוע דוך והיה איזה חוט תיל נגד בקר. נגד מה? נגד בקר, שהם כן. סגרו והוא לא שם לב, והוא נפצע ונבהלתי נורא, חשבתי שהוא הולך למות. קצת לא קרה לו כלום. אבל לא סיפרנו על זה שאבא שלי היה חולה, נכון? לא, עוד לא, רגע. את פחדת שהוא ימות? כן, כי הוא קיבל נחתך בצוואר, ככה. קפץ מעל. רגע, בואי נראה קודם כל עדיין זיכרונות. דיברנו על בגדים, דיברנו על אוכל, דיברנו על צעצועים. כן, אני זוכרת תמיד היו לי כלבים בבית. אוקיי. תמיד הייתי מביאה כלבים מאיפשהו. אמא שלי מאוד לא אהבה כלבים. תמיד הייתה אומרת קיסטה. אבל לא הייתה לה ברירה. נכנסתי אותם בכוח. והם נשארו? הם נשארו, כן. הם לא היו שלי פרטי, בסופו של דבר הם היו של הקבוצה. אבל הרבה פעמים יצא לי להביא אותם ואיכשהו להכריח אותה, לתת להם להיכנס הביתה. אמא שלי פחדה נורא מבעלי חיים. בכלל מבעלי חיים היא פחדה או רק מכלבים? כן, היא לא אהבה בכלל. עכברים, אם היא הייתה רואה עכבר, הייתה קופצת על כיסא ואומרת, כיסה.
עם מקל של מטאטה בחדת. גם היום החבר'ה מפחדים מזה, אבל זה היה מצחיק. מה היא אמרה? קישטה קישטה? כן, קיסטה. קישטה קישטה. מה אהבת לעשות עם אמא? את הבישולים. אמא שלי לימדה אותי לסרוג כשהייתי בת 6. הנה, שכחנו לציין את זה, שהיו חולים במחלות ילדים, אז כל הקבוצה, כל הגן היה נשאר בבית הילדים. כן, רגע, טוב, אוקיי, בואי אחר כך נספר על הסריגה. שם זה התחיל הסריגה. הבנתי. רגע, כשהילדים חלו, כל הקבוצה הייתה... כולם היו נשארים בגן, וההורים באו לשעה לבלות עם הילדים, ואחר כך הולכים. פנימייה כזאת. ושם היא לימדה אתכם? ושם היא התחילה, כן, היא לימדה אותי לסרוג, אני זוכרת שידעתי לסרוג גרביים, את יודעת, עם העקב. עם 5 מסרגות? ידעתי לעשות... עם 5 מסרגות? כן, יופי של דברים, והיום אני לא... תשאלי אותי איך עושים, אני לא יודעת. אבל סרגתי ממש יפה. גרביים? כן. ורקמתי מפות, ומאוד אהבתי מלאכת יד, מאוד. זה גם לימדה אותך לרקום את המפות? אמא שלי בפולין הייתה תופרת מקצועית. על מכונות תפירה, הייתה רוקמת. ולא המשכת לסרוג אחר כך? עד היום אני סורגת. כן, לא דברים מסובכים, אני אוהבת לסרוג דברים פשוטים, שלא צריך כל הזמן להסתכל על המפות. זה פעם עשיתי, היום לא. מישהו מסתכל אלייך, נראה לי. זוהר בא לקחת את... רגע, אז אני... אוקיי, אז עברנו לגיל המוסד. כן. תספרי לי איך הגעתם לשם, איזה קבוצה... זאת הקבוצה של הבית תינוקות? כן. קבוצה של בית תינוקות שנפגשת לא לראשונה, כי היו לנו מפגשים כבר, עם בני אותו גיל מקיבוץ ניר דוד ומקיבוץ מסילות. שהכרנו אותם דרך התנועה, את יודעת, פה ושם, דרך הסחנה, דרך מפגשים מכוונים. ואת שלושת הקבוצות האלה ביחד הפרידו לשתיים. חצי מבית אלפא, חצי מניר דוד, חצי ממסילות, כי היינו הרבה. לשתי כיתות. כן, היינו איזה 50 חבר'ה, אני חושבת ביחד, והפרידו אותנו לשתי קבוצות. נחשון ושיקמה. אני הייתי בשיקמה. איפה היה המוסד? בבית אלפא. מעבר לכביש. היום זה מרכז קליטה של אתיופים. וגם בשלוש שנים האחרונות יש שם גם אתר של בית ספר יסודי שהתחילו לבנות. ובעתיד זה יהיה כנראה מוסד סיעודי ובית אבות. אולי נזכה להיות שם. אוקיי, אז ואלה היו שלושת הקיבוצים היחידים שהיו לכל אורך השנים? אחר כך נוספו רשפים. שנה אחרינו נוספו עוד חבר'ה מרשפים, ומאז 4 קיבוצים היו. כן. עד איפשהו 2005 אולי? שאז סגרו את המוסד? שאז, כן. סגרו והעבירו אותם לנווה איתן. חלק לומדים... לנווה איתן? כן. יש שם... מוסד, איך זה נקרא? אזורי. כן, מוסד בית ספר אזורי. כן, כן, שכחתי את השם. נכדים שלי לומדים שם. אז מה את יודעת לספר לי על המוסד? על המוסד שלנו. כן, על כיתה ז'. קודם כל שלא היו תעודות בגרות, שזה הכי חשוב.
היינו רוב הזמן בכיתות, על הדשאים. היו לנו חיים נהדרים במוסד. גם גרנו ביחד, ישנו במוסד, זו הייתה פנימייה. וגם כל יום שישי הייתה מסיבה. עם תוכן, שהיינו מתכוננים, עושים הופעות, בזה הייתי חזקה. היה לנו חדר אוכל מאוד מאוד פעיל, אכלנו שם 3 ארוחות ביום. מי בישל? אתם או? לא, הייתה מתבשלת מניר דוד, היה צוות עובדים, ואנחנו היינו עשינו תורנויות, עבדנו בתורנות. מגישים אוכל, רוחצים את הכלים אחרי האוכל, מסדרים את החדר אוכל. זה. הייתה ספרייה, היה חדר ספורט. היה, מה עוד עשינו? היום המון דשאים שפשוט היינו מבלים על הדשאים חצי מהזמן. הלימודים זה היה רק בונוס, מה שנקרא. אני זוכרת שלא היו מגמות, היו כאילו, מתוך הליבה שהיינו חייבים, היו חוגים של פסיכולוגיה ושל כלכלת בית קראו לזה, כלכלת בית. מה אמרת? פסיכולוגיה וכלכלת בית? כלכלת בית, נגרות ומתכת, ותפירה. הנה, כמה דברים שאני זוכרת. ומתכת? מתכת, כן. מתכת, עשינו פסלים מכל מיני מחתיכות מתכת וכאלה. וגם, היה גם ציור לדעתי, גם ציור היה. לא זוכרת. וכמובן מקצועות הליבה. כן. אבל את יודעת, מאוד בסיס, בלי מבחנים ובלי... עם מבחנים, אבל לא חיצוניים. כן, מבחנים, את יודעת, לעצמנו, לא בשביל המורים, לראות מה למדנו. בלי מבחנים חיצוניים. כן, לא בשביל בית הספר, לא בשביל משרד החינוך. והיה גם, היה משק חי במוסד, חשוב מאוד. היו גדיים, היה גן ירק. איפה שהיום זה בית ספר יסודי, היה גן ירק ופינת חי מאוד... ואתם טיפלתם בהכל? אנחנו טיפלנו, למדנו לחלוב, למדנו לטפל בירקות, בפירות, והייתה ממש... את כל החקלאות. כן, זה היה בית ספר חקלאי פחות או יותר, כן. הבית ספר שלנו היה מאוד יפה. אני זוכרת אותו ממש, היום שאני עוברת על הכביש, אני רואה מה שעשו מזה. יבש, אין דשאים, אין, את יודעת, לא כיף. אבל אני מקווה שכשיגמרו שם עם המרכז קליטה, אז יתחילו להפוך את זה שוב לגן פורח. ומה עם כל החברויות שהיו שם? זאת הייתה החברות שלי מבחינתי, זאת הייתה... חברה שאני בדיעבד היא הייתה מבוזבזת, כי לא היה לי גם אחר כך בי"ב. רגע, אבל עם החבר'ה האלה, זאת הייתה... אלה היו החברויות, כן. היינו הולכים לסחנה ברגל, או עם סוס שקראו לו פרדי. היה לנו סוס ועגלה. כל הטיולים משותפים, את אומרת. כן, הכל היה משותף, לא הלכנו, כן. מעט מאוד היה... לא העזנו לעשות דברים לבד. כאילו, ישר מישהו היה רואה, מלשין, וראו אותה עם זה, ראו אותה עם זה, סתם, בלי שום כוונות. כן, וזהו, אני זוכרת שזה היה מפחיד כאילו להתנסות, כי מישהו היה רואה אותך, ישר היה מפחיד ככה אני מרגישה... היה מפחיד להתנסות בחברות. כן. בזוגיות. בזמנו, זה בכיתה ז'-ח' זה היה הס, אבל יותר מאוחר, לא כן העיזו.
יותר מאוחר את אומרת שזה כבר היה אפשרי. כבר היה... בגילאים יותר מאוחרים, אני לא זוכרת מצידי, אבל אני זוכרת שכבר היו כאלה שכן, יותר העזו. היו כבר זוגות. היו זוגות, גם לפני, כן. יש היום, רק בבית אלפא יש 2 זוגות שהם התחילו מכיתה זין, אני חושבת, הם כבר ביחד. זה כן היה קיים. כן. אז את לא העזת. אני לא העזתי. לא רק אני, רובנו. בכיתה שלי לא, היה זוג אחד רק מכל וגם הם ביחד עד היום. מעט נשארו מאז ועד היום? או שלא היו בכלל הרבה? מהזוגות? כן. לא היו הרבה. לא היו הרבה. רגע, לא היו... את אומרת שנשארו שני זוגות מהם? לא, מגילאים יותר מבוגרים ממני. יש היום שהם כבר בני 80, 4 שנים מעליי. לא משנה, רק לציין שכן היו. וכשהגעתם ולא עשיתם בגרות בכלל? לא היה צורך בבגרות? לא הלכנו לבגרות, הלכנו לצבא, טבולה ראסה, כאילו, בלי שום הכנה, בלי מכינות ובלי כאלה, ואני זוכרת את זה. רגע, לצבא, איך החלטתם מה עושים? לא החלטנו, הלכנו לטירונות, לאן שהיה צריך לקחו אותנו, לא שאלו אותנו. לא שאלו מה אתם רוצים לעשות כשתהיו בצבא. אוקיי. כאילו לקחו לפי, אפילו לא היו נבדקים לפני זה. אני זוכרת שהטירונות הייתה, כאילו, לקחו אותנו, גיוס נובמבר היה זה וזה וזה, גיוס מים לזה זה וזה, כמו היום פחות או יותר. כן. אבל לא שאלו את החבר'ה לאן הם רוצים ללכת. אז לאן את? לבד לטייס. לאן את הלכת? אני הייתי בתל נוף בצנחנים. גם, הכתיבו לך את זה. הכתיבו לי, כן. הטירונות שלנו הייתה איזה 6 שבועות. שזה היה, אני זוכרת את זה שהיינו בתוך הנגרים כאלה גדולים של הצבא הבריטי, היינו איזה 30 מיטות באותו... את מכירה את ההנגרים העמוקים האלה? 60 מיטות הייתם? 60 מיטות לדעתי, אם לא יותר אפילו. 60 בנות. 60 בנות במבנה אחד. מכל הארץ, שאנחנו התמימות מהקיבוצים, לקחנו את הדברים שלנו למקלחת, הייתה מקלחת ציבורית כזאת, אתם התמימות. התמימות, שמתי את השעון על הכיור, תוך שנייה הוא לא היה. כן. הבאתי תרמוס של גלידה כזה מהבית, גדול כזה, כי כשיצאנו לאפטר, נסענו לרחובות, קנינו גלידה לחבר'ה. תוך שבוע הוא כבר לא היה לי התרמוס. כל מיני דברים, את יודעת שאת מסתכלת על העולם ואת אומרת בעצם, איפה אנחנו חיים? עולם שלישי. אנחנו היינו מאוד תמימות בתור חיילות ראשונות. כלום לא... את אומרת שכל הבנות האחרות או חלקן היו עולם שלישי? היינו המון קיבוצניקיות, שזה היה מזל שלנו, כשהתחברנו. והיו המון כאלה שבאו מבתים, את יודעת, רגילים אולי, אבל היו גם כאלה שבאו מעולם, מערים שהם לא היה להם מה שלנו היה. אז הם רצו שיהיה להם גם. אבל גם בטירונות היה לנו הרבה יותר קל, כי ידענו מה זה לקום מוקדם בבוקר, ידענו מה זה לקום לגיוסים, והיינו צריכים לקום כל יום ב4 בבוקר לרוץ ולעשות... קמתם בלי בעיה. אנחנו קמנו ממש בלי בעיה. אני זוכרת שאני בכל אופן לא הייתה לי בעיה. ורצתם? רצנו בחושך, כן, בגשם. אנחנו עשינו, אני זוכרת גיוס נובמבר הייתי. אבל למזלי, הנה אני שוב נזכרת במשהו, למזלי אבא שלי חלה בסרטן כשהייתי בטירונות.
עכשיו אני מקשרת את השאלה שלי אם סיפרתי לך שהוא היה חולה. היה לו סרטן בגרון. ואיך אומרים, בזכות כאילו שהוא היה חולה, אז נתנו לי לצאת הביתה כל שבוע מהטירונות. ככה לא יצאנו בכלל. כל הבנות נשארו בבית ואני נסעתי כל שבוע כדי לראות את אבא שלי בבית חולים. הוא היה הרבה זמן. הוא היה בן 52 אני חושבת כשהוא חלה. זהו, מאז הלך לו הכל, ובמשך השנים הוא דיבר עם כזה, עם מכשיר של איטי כזה, כל מתכתי כזה. ובגיל מאוחר יותר, ב-60, משהו כזה, הוא חטף סטרוק, היה על גלגלים. בקיצור, הוא לא יצא מזה. הוא חי עוד 20 שנה, אבל בכל מיני חולים. וואו. הגבר שנורא ככה היה... רגע, בגיל 60 את אומרת? בערך, אני לא זוכרת את הגיל המדויק. אוקיי. סטרוק זה התקף לב? לא, שבץ מוחי. אירוע מוחי, כן. אירוע מוחי, ואז הוא כבר ישב על כיסא גלגלים. מאז 20 שנה הוא היה על כיסא גלגלים? לא, אבל בסך הכל. מהסרטן והסטרוק. הוא היה בגיל 52, אני הייתי חיילת. כן. כשנסענו לארצות הברית ב-87, הוא כבר היה בסטרוק. זאת אומרת, לא. הוא קיבל את הסטרוק שהיינו בארצות הברית. כאילו, האשמתי את עצמי שבגלל זה שנסעתי, ואולי אני אחשוב שאני לא חוזרת, הוא חטף סטרוק. זה היה בסביבות 87, כמה זה הבדל בשנים? 52. והייתי חיילת ב-67. 82. כל השנים האלו הוא סבל מכל מיני... סבל, כן. הוא היה סבל. הראש שלהם נשאר בהם צלול, אבל הגוף לא תפקד. הכל לא תפקד. מה אני צריך את זה? אם הייתי יודע מה זה אומר, הייתי מוותר על כל התרגיל הזה, על כל הכיף הזה. ואמא שלי טיפלה בו כמו בילד קטן. כן. אחרי שהוא נפטר, היא חיה עוד כמה שנים טובות, עד גיל 96. לא, אבל מגיל 90, היא עבדה עד גיל 90. הוא נפטר בגיל 85, הם באותו גיל. היא חיה עד גיל 90, כמו צעירה, עבדה והייתה מאוד פעילה. בגיל 90 היא נפלה, קיבלה מכה בראש, ומאז עם 6 שנים היא הייתה בירידה. נפטרה בגיל 96, בכל אופן. אבא שלך נפטר בגיל? 85. ב-20 שנה או יותר שנים? כן, היא הייתה לבד. לא נראה לי. לא נראה לי. מתי נפטר? טוב, את תחשבי, לא... זה יש לי בתאריכים הקשה, אני צריכה לראות. וואו. אוקיי. נחזור עוד לאבא שלך, אני רשמתי לי פה בצד, שאנחנו עוד נדבר, כי זה יושב עלייך. לא יותר מדי, אני רק צריכה להיזכר בדברים. מספיק שאמרת לי שפחדת שהוא יחשוב שזה בגלל שאת נסעת לחוץ לארץ. כן, זה היה לי... את רואה? כן. כי כשזה קרה, אני הייתי שם. כן. לא ראיתי, לא חוויתי את זה. אבל נחזור. אוקיי. אז הטירונות עברה לך בסדר? בצבא עבר לי בסדר, אבל... ולאן שלחו אותך? בתל נוף. צנחנים. ומה עשית שם? הייתי אמורה להיות מקפלת צנחנים, אבל לא רציתי. אז שמו אותי במשרד של קצינת חן. קצינת חן, כן, במשרד של קצינת חן היה, איך קראו לזה? סמלת סעד.
כאילו אחראית על החיילים. איזה קצינה? קצינת חן. כן. זה היה משרד אחד של קצינת חן עם סמלת סעד, זה זאת שמטפלת יחד עם הקצינת חן. כן. ומה היה חיילים שהם זקוקים ומה התפקיד שלך היה? לנסוע לבתים שלהם. פה היה לי שוק. הגעתי לבתים שלא האמנתי שיש במדינת ישראל כאלה. את נסעת יחד עם נסעתי עם הקצינה. ברכב של הצבא. לפעמים עם הקצינה, לפעמים בלי. וזה היה מאוד קשה לראות. זה לבתים של האלה שנזקקו לסעד. כן, שביקשו סעד והיה צריך לבדוק אם לאשר להם או לא. את לא באופן אוטומטי נותנת סעד למי שאת חושבת. צריך ללכת לראות את הבתים שלהם, אז את נוסעת לבית שלהם. כן. בצורה מפתיעה. ולמה היה לך שוק? כי פתאום, יש דברים כאלה? אני באה מהחממה שלי ופתאום אני רואה שיש משפחות שיש להם תינוקות קטנים שישנים על רצפה ו8 ילדים ביחד בחדר אחד קטן. הייתה איזו שכונה כזאת, שכונת, לא זוכרת את השם, על יד נתניה. הגעתי לשם בלי כביש, נסענו בדרך עפר לראות איזה בודקה שגרים שם גרה משפחה. הבן הגדול שאמור לפרנס, הוא חייל. כן. צריך לעזור להם. כן. ואת נכנסת אליהם הביתה ואת רואה באיזה צורת חיים. ואת מרגישה הרגשתי שזה היה לי מאוד מאוד טראומטי. וזה, אבל המשכת לעבוד בזה. כן, כן, המשכתי. אבל כן. לא עשיתי את זה לבד. כן. כל פעם הבנתי שאם אני לבד, זה גדול עליי. כן. גם הלכת עם קצינת צעד? הלכתי עם קצינת צעד רוב הזמן, כן. כן. והיא זאת ש... את יודעת, גם לה זה היה קשה. כן. והיא עוד באה מצהלה. ואת היית צריכה לתעד או... מה לתעד? רשמנו. כן, לא היה תיעודים, כן. רק לרשום. זה היה לא תפקיד שלך? כן, כן. אי אפשר היה לצלם דברים. לא היו מצלמות. לא בצבא. זאת אומרת, לא יכולנו, אסור, זה היה בקצינת הפרט, אני מניחה. זה לא היה נשק שאפשר היה להשתמש בו. כן. רק רישומים. והיו לכם הצלחות עם קבלת צעד? עם לתת צעד? בוודאי. כן? בוודאי. מה שאני זוכרת מאוד לטובה בבסיס הזה, שכל יום שישי היו מסיבות, אתה יודע, דיסקו וכאלה, כל אלה שהיו בתורנויות וכאלה, היה נורא כיף, היינו במסיבות... אם נשארת שבת. אם נשארתי שבת, כן, תמיד היה נורא כיף, ממש כיף. היו בתי בנות, בתי בנים. כן. איפה זה? בתל נוף? בתל נוף. ולתל נוף יש בסיס של חיל האוויר, שהוא בכלל עיר שלמה. אבל אתם הייתם בתל נוף לא בבסיס. לא, בבסיס של הצנחנים. אבל היינו הולכים לשקם שלהם ולקולנוע שלהם, והיה להם כאילו, חיל האוויר זה, כאילו יש צבא ויש חיל האוויר. כן. עד היום זה ככה, אני חושבת. אז בסך הכל את מסכמת לעצמך שעשית את הצבא, עבר טוב, היה מועיל. מאוד אהבתי. באותה תקופה שהייתי בצבא גם הכרתי את אבי, שהוא בא לבית אלפא. רגע, על אבי ועל המשפחה נדבר לחוד. אוקיי. זה קשור לצבא קצת, פשוט. אוקיי, זאת הוא היה בא לקחת אותי מהצבא. אוקיי, אז רגע, את אבי... בלי קשר ליחסים בינינו, הוא היה בא לאסוף אותי כאילו מהשער שלו. איפה הכרת אותו? כשהוא בא לחתונה של אח שלי עם אחותו. רגע. אחותו זאת האישה של אח שלך. של איקי, כן, של אח שלי. אחותו.
כן. אז הכרת אותו? אז הכרתי אותו באותו יום שהוא בא לחתונה. וזהו, המשכתי לצבא, אבל הוא היה לו אוטו, והוא היה כבר אחרי צבא. הוא גדול ממני בכמה שנים. ואז מצא חן בעיניו בית אלפא, אולי גם אני, ואז הוא בא לעבוד בבית אלפא במחצבה. הוא היה טרקטוריסט. זהו, הוא היה בבית אלפא, אני הייתי מגיעה לשישי שבת. והוא היה בא לקחת אותך מהצבא? כן, היה בא לקחת אותי לסבתא שלו, ברחובות, ולפה, לשם, לטייל, בלי שום כוונות בהתחלה. כן, נורא התרשמתי מזה שיש לי אוטו לנסוע איתו. כן. הופ, נגמר הלב הקריה. הוא בריא. לי שזה כבר עמוס מדי, לא? מה? לא רוצה רגע לעצור. כן, כן, אנחנו גומרות עכשיו. רגע, אבל... זהו?